אז שלום חברים, מה קורה? היום אני מדרגת, אחד לטום אחד מכל אחד. גם אני מדרגת. גם אני. מגרדת? מדרגת. כן. גם אני מדרגת וגם אני באתי אליה. מה זה הכי קשה? קוראים לה יאלי, והיא ילדה מאוד חמודה. נתחיל מהשחור מזה. אני חושבת, ממה שאת רוצה. לא יודעת. נראה לי מהקוקוס. קוקוס. כי עדיף קוקוס ואחרי זה שוקולד. כן, כן. יאללה. קחי אחד. אז עכשיו אנחנו פותחות כן. את הקוקוס. רגע, נוגה, אין לי מקום. מה זה? זה נורא קשה לפתוח את זה. כן, מה זה כאילו? פתחתי, הנה אני אתם פתחתי רואים. בלי שהכל ייפול לי. אוקיי. איך פתחת את זה ככה? לא יודעת, בוא ניתן. בוא ניתן. רגע, נוגה. 3, 4, 3, 4 ככה. מה את מדרגת? 5.5. 2. הזוי. אוקיי, גם 2. עכשיו אכלתי את הבוטן. 2. 2. ממש לא טעים. בוא ניתן מהמקורי. כבר כולם יודעים. הכי טעים. האמת שלא טעמתי אותו בחיים. הנה הוא נראה ככה עם בוטנים. הוא ממש טעים. את מכירה את זה? נגה, תעשי איתי במקום. לא רואים אותי. אפשר מתוך 10. 10 מתוך 10 אין. שוקולד. אומרים לבא. מה, כך כבר? לחדשים יש ניילון. וואו, תראו איך הוא נורא. איך הוא נראה. זה נראה מגעיל. מגעיל? רגע, אל תתעמי בלעדיי. את יכולה לפתוח לי? כן. זה נראה מגעיל רצח. מה מגעיל בזה? זה נראה. זה לא נראה מגעיל. לא, לפעמים אני לא אהבתי ברוקולי, אבל עכשיו... זה לא ברוקולי, מה יש? סתם צחקתי. אוקיי, עכשיו אנחנו... 3. ואת רואה מה יש פה? מה? נכון. אוקיי, יש כאן כזה. 3, 4 10 מתוך 10. תשע. מה? 9. זה חמוד, נחמד. אני לא יודעת כלום במתוקים. זה חמוד, נחמד. 9. מה קשור עכשיו? אין תגובה. אין תגובה. אוהבת אתכם. אוהבת אתכם. ביי. ביי.